ב-1965, תלמיד תיכון בן 17, רנדי גארדנר, נשאר ער 264 שעות. זה 11 ימים, כדי לראות איך הוא יתפקד ללא שינה. ביום השני, עיניו הפסיקו להתמקד. לאחר מכן, הוא איבד את היכולת לזהות עצמים לפי מגע. ביום השלישי, לגארדנר היה מצב רוח רע, ולא הייתה לו קואורדינציה. בסוף הניסוי, הוא התקשה להתרכז. היו לו בעיות עם זיכרון לטווח קצר, הוא נעשה פרנואידי והתחיל להזות. למרות שגארדנר התאושש בלי השפעות פסיכולוגיות או פיזיולוגיות לטווח ארוך, לאחרים, איבוד שינה יכול לגרום לחוסר איזון הורמונלי, חולי, ובמקרים קיצוניים, מוות. אנחנו רק מתחילים להבין למה אנחנו ישנים בכלל, אבל אנחנו יודעים שזה חיוני. מבוגרים צריכים לישון 7 עד 8 שעות של שינה בלילה, ומתבגרים צריכים בערך 10. אנחנו מתעייפים עקב סימנים מגופנו, שאומרים למוח שלנו שאנחנו עייפים, וסימנים מהסביבה שאומרים לנו שחשוך בחוץ. העלייה בכמות של חומרים אשרי שינה, כמו אדנוזין או מלטונין, גורמות לנו לנמנום קל שהופך ליותר ויותר עמוק, וגורם לקצב הנשימה והלב שלנו להאט, ולשרירים להירגע. במהלך השינה הזו, שינה שנת רם, ה-DNA שלנו מתוקן והגוף שלנו מרענן את עצמו ליום הבא. בארצות הברית מוערך ש-30% מהמבוגרים ו-66% מהמתבגרים לא ישנים מספיק באופן קבוע. זו לא רק אי-נוחות שולית. להישאר ערים יכול לגרום לנו נזק גופני משמעותי. כשאנחנו מאבדים שינה, הלמידה, הזיכרון, מצב הרוח וזמן התגובה מושפעים. חוסר שינה יכול לגרום גם לדלקות, הזיות, לחץ דם גבוה, וזה אפילו קשור לסוכרת והשמנה. ב-2014, אוהד כדורגל מסור מת אחרי שנשאר ער 48 שעות כדי לצפות בגביע העולמי. בעוד שהמוות המוקדם שלו היה בשל שבץ, מחקרים מראים ששינה מועטת של פחות מ-6 שעות בלילה באופן קבוע, מעלה את הסיכון לשבץ פי 4.5, יחסית לאלה שישנים 7 עד 8 שעות כל לילה. למספר אנשים בעולם שנושאים מוטציה גנטית נדירה, חוסר שינה היא מציאות יומיומית. המצב הזה, שידוע כחוסר שינה תורשתי קטלני, מציב את הגוף במצב נוראי של עירות, ולא מאפשר לו להיכנס למצב של שינה. תוך חודשים או שנים, המצב מחמיר בהדרגה, ומוביל לדמנציה ומוות. איך מחסור בשינה גורם לסבל אדיר? מדענים חושבים שהתשובה נמצאת בהצטברות של תוצרי פסולת במוח. במהלך שעות העירות, התאים עסוקים בשימוש במשאבי האנרגיה היומיים שלנו, שמתפרקים לתוצרי לוואי שונים, כולל אדנוזין. כשאדנוזין מצטבר, הוא מגביר את הדחף לישון, דבר הידוע גם כלחץ שינה. למעשה, קפאין עובד בכך שהוא חוסם את קולטני האדנוזין. תוצרי פסולת אחרים גם מצטברים במוח, ואם הם לא מסולקים, יחד הם מעמיסים על המוח, והסברה היא שהם גורמים להרבה תסמינים שליליים של מחסור בשינה. אז מה קורה במוח שלנו כשאנחנו ישנים כדי למנוע זאת? מדענים מצאו משהו שנקרא המערכת הגלימפטית, מנגנון שטיפה שמסיר את ההצטברות הזו, והרבה יותר פעיל כשאנחנו ישנים. זה עובד על ידי שימוש בנוזל מוחי שדרתי, ששוטף את עוצרי הלוואי הרעילים שמצטברים בין התאים. כלי דם לימפטיים, שמשמשים כמסלולים לתאי מערכת החיסון, התגלו לאחרונה במוח, ויכול להיות שגם הם לוקחים חלק בסילוק הפסולת היומית של המוח. בעוד שמדענים ממשיכים לחקור את המנגנונים המשקמים של השינה, אנחנו יכולים להיות בטוחים ששינה היא חיונית, אם אנחנו רוצים לשמור על הבריאות והשפיות שלנו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.